אם אתם לא נותנים סאב ולייק ומפעילים את הפעמון תוך 3 שניות, זה מה שיקרה לכם. רגע, רגע, רגע. יש לי שאלה אליכם. אם אני לוקח את זה ומוסיף אותו לזה, מה תהיה התוצאה? תכתבו לי בתגובות. חשוב מאוד. הייתך יונתן כהן, מה הולך מתנאל? אוקיי, ברי. חלה טובה, רונלדו 90 ו... או מיי גאד! בום רונלדיניו, תהיו גברים. מה אני רואה פה? What the fuck, אחי? רגע, אני עובד איתם. אני לא עושה עוד פיק עד שאין פה 1,000 לייקים. וואו. פלא 98, R9, קריסטיאנו טוטי, ברונו טוטי. נמשיך רגיל. אומייגאד. אוקיי, טוב. זה טוב. לא, נפלנו. בסדר, צ'יל, בסדר. אוקיי, קזמירו 90, דאב. וואו, אוקיי. נייס. פיודיפאי. נכון דומה לפיודיפאי או שזה רק אני? לא משנה. ילך פה על גונטר. שואר, אדרסון, מישהו? נבס או אליסון. ילך פה על אליסון. פתאום ונדייק, טוטי. איזה טירוף, אה? פאבי, יאללה. פאבי, רייט בק, אלכסנדר ארנולד טוטי, תראו. אוקיי. טוב, נלך פה. לא באי ללכת על קנצלו. צ'אט, ללכת על קנצלו, יש סיכוי לטוץ קנצלו. רייטינג, אוקיי, רייטינג. סבבה. יאללה. זה לא טוב? לא, טוב. אוקיי. גרימאלדו. אופה, הנה. אוקיי, ביג דאב. ביג דאב רוברטסון. כן, רוברטסון ביג דאב. כן, ניקח אותו. נייס. אנחנו כבר על 192 בלי שחקנים על הספסל. אוקיי. וואו. אוקיי. נייס. עוד משהו טוב? אמבפה 90. נלך על זה. יאי, נפילה פה. גרימלדו במקום גונטר, בוא נמשיך, וואו, 91 קימיץ', נייס, פיק הבא, הביתה, אולי מישהו יעזור לי, לא עוזר לי, 193, בום, איזי 193, נמשיך נא, אוקיי, ראשפור 93, נייס, פוג ב-91, אוקיי, ברי. וואו. 190... אומייגאד, יש פה צי עולם! רגע. כל מי שפה חבר'ה לפרגן בלייב ובסאב. יש פה צי עולם בלייב. אומייגאד, יש פה צי עולם. רגע, מה זה? אימאלה. אימאלה, אני מת, יש פה רוח רפאים. מה זה? מי זה? ערוץ של בורקס? ביג דאב! טברניאר? יואו, טברניאר הוא קנצלו. לא. די. בימא שלי, זה הרוס לי את הדראפט! די, זה הרוס לי את הדראפט. אימא, אני מפחד ללחוץ. בוא'נה, נייט בוט כותב, פרגנו בלייק ובסאבי, אחים. איזה גבר. יואו! 195. לא! לא, איפה 194? מה זה? היי, איך אני מסדר? בבקשה. לא! אומייגאד. לא! פליז. לא! בבקשה אלוהים. בבקשה אלוהים, 194. די נו. ביי בוטי, ביי! 190, אפילו אין לו 190.
קזמרו, אוהב אותך מוגזם אחי, כל הכבוד. יש פה את מרטנס, אשפורד או מרטנס? אשפורד, אשפורד. יאללה, יאללה, פופולו פופו, תכינו את הפופולו פופו הצ'אט כמובן. בבקשה תהיה חלש, בבקשה. הנה הוא חלש, הוא חלש. הוא חלש, איזי, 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 איזי. איזי, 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 איזי. יאללה, יאללה, הבא בתור. הבא בתור, הבא בתור. הבא בתור, אח שלי. ביי, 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 ביי. לא, הנה, הנה, הפך לפלדמן. 15 חברי מועדון הצוף הלייב, 200 שקל. בום! נו, פיפה! וואו! וואו, איזה טאקל! וואלה, ג'י ג'יז. ג'י ג'יז. מה זה? קומון! הביתה! הביתה! AC מילאן 1899, יש לו רונלדו, בסדר, בסדר. יאללה, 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 ראשון, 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 ככה בצ'יל. יש! קומון! תצא, תהיה גבר, תצא. אין סיכוי יוצא עם קבוצה כזאת, אה? אתם יודעים שאתם מרגישים כזה גול? יש הרגשה. אבל אני במקום. פאק. יאללה, לך. לך. מה? מסרתי לפוגבה. אימאלי. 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 טעות, טעות שלי, טעות שלי. יאללה, יאללה, יאללה. אוקיי, ברי! הנה, נקדיש את הגול את הווילה ורני הרבה, ליזי. ביי! ביי! המלך מסרב במועדון. אני לא יודע את החוקים. זהו, הוא החליט על האתגר. פרסומות וחזר. ואכלתי גול. יו. On the scent of a winner late in this game. Firing is. יו! אה! יו! 65 דולרים, פורטיק זה תופס. אחי, זה לא נעים. טוב, ג'י ג'י. ג'י ג'י בצ'אט.